אנחנו רוצים לעבוד את הקדוש ברוך הוא. אנחנו רוצים לקיים רצון השם. רוצים להתחזק. רוצים לעלות ולהתעלות. מה השיא השיאים שאנחנו חושבים במחשבה שלנו? שיא השיאים שיכולים ליהודי להגיע לשם. מה אתם אומרים? מסירות נפש. מה אנחנו ישר חושבים שאנחנו חושבים על המילה מסירות נפש? לקפוץ לאש, נכון? אני אקפוץ לאש, יבוא גוי, אומר רבי אלימלך מליזנסק, הרבי רבי אלימלך מליזנסק, עליו ושלום, בספרות צטיל קטן, הוא אומר, יהודי יכול לקיים במחשבתו מצווה ענקית, אומר, אתה יכול לשכב על המיטה לפני שאתה יושן ולחשוב במצווה ענקית, אתה יכול לחשוב שהנה לפניך אש גדולה, אש גדולה ועצומה, וגוי עומד לידך, אומר, שאתה משתחווה שזרוק אותך לאש, תדמיין ברוחך איך שאתה קופץ לאש וצועק, שמה ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, אומר, במחשבתו מקיים מצווה גדולה ועצומה של קידוש השם ואהבת השם. כך אומר רבי למלך מליזנסק. כך הוא כתב בספרות צעתיל קטן. רבותיי, כל אחד מאיתנו החלום, כביכול, אף אחד לא רוצה למות, כן? אבל מבינים שהטופ שבטופ, מה זה? למות על קידוש השם. אבל רבותיי, אני רוצה קצת להפריך את המיתוס הזה ולהגיד לכם שיש משהו יותר גדול מלמות על קידוש השם. יש משהו שהרבה יותר גדול מלמות על קידוש השם. אתם יודעים מהו? לחיות על קידוש השם. כי אני אגיד לכם למה. למות על קידוש השם, רבותיי, זה בסדר. שנייה אחת אני משקיע אומץ, ואת כל הכוחות שלי אני נותן במכה אחת, קופץ לאש, וזהו, אני מת. אין חיים, גמרנו. מחר בבוקר לא צריך להניח תפילין, מחר בבוקר אין לי עסקים של לשמוע לשון הרע או לא לשמוע לשון הרע. אין לי יותר מדי חיכוכים יותר. זה ניסיון רגעי ונגמר. רבותיי, אבל אני שואל שאלה. כל יום לעמוד בניסיון, כל יום, לא ניסיון, ניסיונות, מהבוקר ועד הלילה, מהאישה ומהילדים, מהשכנים ומהחברים, מהבעל הבית בעבודה, ולא משנה ממי לא. הכל העולם הזה, רבותיי, זה סיבובים של ניסיונות. אני שואל, מה יותר גדול? לחיות על קידוש השם? שזה יום יום? שזה שנים? או פעם אחת וזה נגמר. פסיכות נפש. פעם אחת קפצת לאש, וזהו.